שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מלאווח. המצרכים הם 410 גרם קמח מנופה, 150 גרם חמאה, 300 מיל מים, בכפית מלח. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את המים, מוסיפה את המלח ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת. אני לשה עד לבצק. שימו לב, הבצק דביק. מניחה בצד לרבע שעה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה מעט. הבצק צריך להיות מעט דביק. אני מחלקת את הבצק ל6 חלקים. אני יוצרת מכל חלק כדור. מניחה בצלחת עם מעט קמח. כך אני מכינה את כל החלקים של הבצק. אני מפזרת מעל מעט קמח ועוטפת בניילון נצמד. ומניחה בצד לרבע שעה. אני ממיסה את החמאה במיקרוגל למשך דקה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה כדור בצק על משטח העבודה ולשה לצורה מעורכת. אני מורחת חמאה בנדיבות על כל הבצק. ומגלגלת עד הסוף. מגלגלת את הבצק לצורה עגולה ומניחה בחזרה על הצלחת. כך אני מכינה את שאר חלקי הבצק.
אני מפזרת מעל מעט קמח, עוטפת בניילון נצמד ומכניסה למקרר לרבע שעה. בינתיים אני מכינה ביצים קשות ומרסקת עגבניות. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה חלק בצק, מועכת מעט, ולשה לצורה עגולה. הבצק צריך להיות דק. כך אני מכינה את שאר חלקי הבצק. שימו לב, כל הזמן אני הופכת את הבצק לצד השני ולשה. רק בפעם הראשונה אני מורחת מעט שמן במחבת. המחבת על אש בינונית נמוכה. כשהמחבת מתחמם, אני מניחה חלק של הבצק ומטגנת משני הצדדים עד לצבע זהוב יפה. מוציאה לצלחת. להגיש חם עם עגבניות מרוסקות, מעט חריף וביצה קשה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.